אוקיי חברים, אוברי חוזרת ובגדול, אבל אנחנו צריכים לדעת איך אנחנו מפיצים את הבשורה. נכון, צריך לעשות איזה משהו ענק ומטורף שכולם ידעו. נכון, אבל מה נעשה? אז מה אפשר לעשות? מה נעשה? מה עושים? יש לי רעיון. בואו נשתלט בפור. רוגי, אתה? אתה גאון. רעיון מעולה. מעולה? רק צריך להתקין את ג'וי, אני על זה. הבדוח? אתה גאון. רגע לי, תן לי להתמתח קצת, זהו. דווקא די נעים פה. רגע, איפה תום? אני פה, מה הלחץ? שאלו את כל הסופש. גם אני כאן. אורו, הם משתלטים! אל פרוגי!